גם בשביל ילד. עכשיו למרוץ הישראלי אחרי הדרכון הזר. לפני מספר שנים הודיעה ממשלת ספרד כי היא תאפשר מתן אזרחות ליהודים צאצאי הגירוש. חצי מיליון צעירים שמבקשים ללמוד או לעבוד באירופה פקחו אוזניים בעניין, אלא שאז התברר שהעסק בכלל לא פשוט. מי שכן מעוניינת ביהודים לעומת זאת היא פורטוגל, שמציעה את אותה העסקה למי שיוכיח את שייכותו למשפחת האנוסים שנרדפו בידי האינקוויזיציה. ינון מילס יצא למסע שורשים קטן. איזה מזל יש לסבתא פורטונה. שלום. בשבועות האחרונים הנכדים באים פתאום לבקר. שלום. מתעניינים בהיסטוריה המשפחתית. זה אבא של סבתא, וזאת אשתו. ובאופן חשוד משהו מקשיבים בריכוז לכל סיפורי הסבתא. הסבא שלי עם אחותו, הם היו עשירים מאוד. אבל האמת היא שבכל הכבוד לשורשים, הנכדה זוהר בת ה-22 מתעניינת בעיקר בפירות. אי פעם היית בפורטוגל? לא, לא הייתי בפורטוגל. הייתי בספרד, אבל לא שם. אי פעם היה לך איזשהו קשר לפורטוגל? לא, רק עכשיו זה נפל עליי. לא שמעתי על זה עד מלפני מהחודש. מה הקשר בין פסטה לפורטוגל? בתכלס אין יותר מדי קשר. גם שי אלון, בעל מפעל לייצור פסטה טריה בן 38, אולי תמיד חלם איטליה, אבל מעולם לא חשב שאת הדלת לאירופה יפתחו לו דווקא השורשים המרוקאים שלו. בתור ילד, אי פעם דמיינת שיהיה לך דרכון פורטוגלי או אותך? לא, בתור ילד גדלתי בערד, אין... אז מי אמר שאירופה נגדנו? לפחות מדינה אחת אפילו רוצה אותנו בחזרה. כך נולד לאחרונה הסיכוי של ישראלים רבים לקבל דרכון פורטוגלי. זה באמת כאילו אין קשר, אבל... אבל הנה, זה קורה. זה התחיל בחלום בספרדית. עד היום צאצאי מגורשי ספרד התהדרו בייחוס המכובד. בקרוב הם יוכלו לקבל בפעם הראשונה אזרחות ספרדית. ממשלת ספרד אישרה אמש חוק שמעניק אזרחות לצאצאי מגורשי ספרד. כבר בפברואר 2014 נפתחו בארץ עשרות סוכנויות שהבטיחו לישראלים יוצאי ספרד דרכון של המונרכיה בהתאם לחוק החדש. החוק הספרדי... הוא בעיניי טעות. החוק הספרדי כאילו הם לא רוצים אותך באמת. לגמרי. אתה יכול לספור על יד אחת אנשים שקיבלו אזרחות ספרדית לפי החוק שנחקק ב-2005. בלילה בלילה אני חולם עוד בספרדי. אבל שנתיים אחרי, עם דרישות הכוללות מבחן שפה בעל פה ובכתב, מבחן מורשת, רעיון אישי ושלל קשיים בירוקרטיים, כבר ברור שבספרדית... מוטב שנמשיך לחלום. אפשר לקרוא לזה גם אינקוויזיציה 2, למה שהספרדים עושים. מה קרה? הפורטוגלים רצו גם, אמרו, אנחנו ניתן יותר בקלות, הם יבואו אלינו? הם פשוט היו חכמים. כשנה אחרי ספרד, בפברואר 2015, הכריזה גם פורטוגל על חוק דומה. הוא פשוט לי כגרופ פרלמנטר פרטיציאליסטה, הוא כאה פרזנטה, tem como objetivo permitir a aquisição da nacionalidade portuguesa por naturalização aos descendentes de judeus sefarditas portugueses. הפורטוגלים קבעו תנאי כניסה ריאליים הרבה יותר, אבל למודי מרורים מהאקסיט הספרדיה, הישראלים שיחקו אותה קשים להשגה. בשנת 2015 הגישו רק 149 ישראלים בקשה לדרכון פורטוגלי. כעבור שנה מספר המבקשים הישראלים עלה ל-2021, והשנה עד חודש מאי כבר הגישו בקשה כזאת על פי הערכות כ-3,000 ישראלים. חשבו שזה נוכלות, איזושהי תרמית פירמידה, לא יכול להיות, מה לי ולפורטוגל. רק שהתחילו לראות דרכונים והתחילו לראות אזרחויות אצל בני לאומים אחרים, הישראלים הבינו שיש פה הזדמנות אמיתית. אני רוצה, מה אני צריך לעשות? אתה צריך להוכיח שאתה נצר למגורשים. כן. אתה צריך להוכיח שתעודת היושר שלך נקייה. פחות או יותר זהו. הסבתא שלי מזמיר. הנה סבתא שלי. הייתה אישה טובה. אסס מפדרי. אסס למדרי. בבית משפחת לוי האמת שלא צריך הוכחות. 5 דקות עם פורטונה, וברור שמדובר בבית עם אווירה ספניולית. אולי אתם נותנים קפה, נס קפה? אתם לא תגידו לו. נס כן. יאללה. עם נגיעות פולניות. סבי, תעשי נץ בבקשה. מה את אומרת לפורטוגלים שעכשיו רוצים להחזיר לכם אזרחות? יפה מאוד. כנראה מסתערים, היו שורפים אותנו, הורגים אותנו, מסכנים, סבלנו, סבלנו.
סבלו אלה, ברחו כמו הזה, ארנבת. אברה תו, אברה תו, פוארטה סרדה, כן תובה. פורטוגל הייתה בעצם תחנת המפלט הראשונה של מגורשי ספרד, אחרי שבמרץ 1492 משחקי כוחות בין הוותיקן לכתר הספרדי הביאו את המלך פרדיננד השני לחתום על צו המגרש את היהודים מארצו. רוב היהודים היגרו אז לשכנה המוכרת, אבל 5 שנים לאחר מכן צו דומה הוחל גם על יהודי פורטוגל שהולצו להתנצר בכוח. כעבור 40 שנה גם חיים כאנוסים כבר היו בלתי אפשריים, כשב-1536 החלו יהודי פורטוגל לסבול מנחת זרוע הארוכה של האינקוויזיציה הספרדית. נתיב הבריחה נסלל כבר אז הרחק ממדינות מערב אירופה הקתוליות לחלקים שונים של האימפריה העות'מאנית במזרח אירופה ובצפון אפריקה. טוב, אולי זה היה שווה בשביל דרכון פורטוגלי, לא? אדיו קפטאידו. אהלן, מה קורה? שלום. אז מי רוצה להיות פורטוגזי? כולנו רוצים. אז מי זכאי לדרכון? בגדול, כל מי שבא מרקע ספרדי, אבל קלות הוכחת הקשר למגורשים משתנה ממוצא למוצא. בשלב הראשון, אחת משתי הקהילות היהודיות של פורטו או ליסבון רשאית לאשר אם הוכח קשר כזה. במקרה של קבלת האישור הזה ובצירוף מסמכים אחרים, אפשר לפנות למשרד הפנים בליסבון ובעיקר להמתין. מחיר ליווי התהליך בארץ נע בין 10,000 ל-20,000 שקלים. כמה היית מוכנה לשלם לדרכון פורטוגלי? נאדה! לונגרוס! כמה? את יודעת כמה היא משלמת? 20,000. את מוכנה שהיא תשלם 20,000 לדרכון פורטוגלי? לא, אני לא הייתי נותנת. היא רוצה, מה אני יכולה לעשות? אני אשאל אותך שאלה, למה אתם רוצים אזרחות פורטוגזית? היא רוצה, אני לא רוצה. למה את רוצה? בעיקר בשביל הדלתות שזה פותח בעצם. המטרה היא שיהיה יותר קל ליצור עסקים באירופה. מה אתם אומרים? יהיה לכם יום אחד דרכון פורטוגלי, אתם בעד? כן, אבל עד שאנחנו מקבלים דרכון פורטוגלי. מה זה? קוסיות. קוסיות, זה מה שמעניין, אה? מי שקצת פחות בעניין של החתיכות הם איתמר ואלעד, זוג ישראלים שעברו לאחרונה לליסבון ונמצאים בתהליך לקבלת אזרחות פורטוגלית. כמה זמן אתה שם כבר? כן, כבודה של סגירת המעגל ההיסטורית במקומו מונח, אבל הרקע לשינויים החדשים בפורטוגל אינו רק רומנטי. המדינה סובלת בשנים האחרונות מהגירה שלילית של צעירים, אבטלה גבוהה ותלג נמוך ביחס למדינות אירופה, והחוק החדש הוא חלק מניסיון רחב יותר לחזק את הכלכלה, למשל בעזרת צעירים כמו איתמר ואלעד. ולמאמץ הזה נרתמת גם הקהילה היהודית. The community is working on all the necessary that it needs in order to keep the rhythm of the certification of not more than 1 month. יש סיכוי שיש לי מגיע לדרכון? מתי הגיעו לארץ? עם מורשת קולינרית של ממולאים, בורקס וגם ביצה קשה של אזכרות, הגיע גם הזמן שלי לברר מה שווה השושלת הטורקית מבית אבא. מילס. יפה. אמרת איזמיר? איזמיר זה סמירנה, אז יש תיעוד שיש שם את השם משפחה. אתם מופיעים בארכיון של האינקוויזיציה של ליסבון מופיע השם משפחה. יותר מזה. זהו, כדאי לי. בן משפחתך סבל, סבל בגלל הרקע הספרדי, אז הגיע הזמן שתרוויח מזה. יש! אז יש לי, יאללה, איפה, מה עושים? איפה חותמים? אבל מה שווה מועדון אם הוא לא אקסקלוסיבי? בתור אזרח פורטוגלי מן המניין בפוטנציה, חשבתי שראוי להקשיח מעט את תנאי ההצטרפות. מוכן לשאלון? עם מי גוברת פורטוגל? מה, אתה מתחיל אותי? איזה אסון. ספרד. טלי, מי גוברת פורטוגל? מאלו שני צבעים עיקריים מורכב הדגל? צהוב ואדום. ירוק, צהוב ואדום ירוק. מה שם נשיא פורטוגל? מה שם נשיא פורטוגל? מה הקידומת הבינלאומית של פורטוגל? כך טעית בכל השאלות? אני מגרש אותך בזאת לאזרחות פורטוגלית.
לא לתת לו, לא לתת לו, לא מגיע לו. איזה אוכל את מכינה? אנחנו עושים פשטידות, עושים כבתי כזדה פרסה. אתה מבין? אני מבין, אני גם בטורקי. אדיו. אם מישהו מפקפק ברצינות של הפורטוגלים, רק החודש יתקבל עוד שינוי נוסף בחוק, ומעטה זכאים לדרכון יוכלו להעביר גם לילדיהם את הזכות בקלות יחסית, מה שיקל למשל על זוהר בהשלמת התהליך. עכשיו היא רק צריכה את האישור החשוב באמת. זה של סבתא. אם היא תעבור לפורטוגל יום אחד? אין לי, טוב לה? טוב לי. עכשיו זה לא ילדים שפעם היינו עושים מה שאנחנו רוצים. עכשיו מה שהם רוצים, הם קובעים לנו. מה אתה אומר? תיאנס רזון. כן, איך כל הסבתות הספניוליות ובכלל דומות לסבתא פורטונה, בעיקר עם הפריטס דה פרסה. אנחנו לדבר הבא, בשבועות הקרובים...